חזית בפני עצמה, היה פה פאנל קודם שדיבר על ההסברה, אני המפקד. התפקיד של צה"ל, משימה של צה"ל, היא לייצר מצב ביטחוני אחר בצפון, מצב ביטחוני שבו חיזבאללה לא נמצא ליד הגדר, ואת המצב הביטחוני הזה אנחנו צריכים לייצר בשאיפה עד תחילת שנת הלימודים, כדי שלתושבים יהיה כיוון ותאריך, אבל מה שחשוב זה שנייצר את המצב הביטחוני לפני התאריך, ולכן יש לנו כיוון, אנחנו צריכים לייצר את זה, והמציאות צריכה להיות כזאת אחרת שהם מרגישים בטוחים לחזור חזרה הביתה. To the right, Israeli tanks are massing, hidden by the trees. And in the distance is Rafah, being pummeled by airstrikes and artillery shells. Thank you.
كل مرة من هذا الزلمان هذا المعي شمس خامي كثير